הם הוסגרו לארצות הברית. שלום לך, עורך הדין שרון נערי. שלום. הפרקליטות, בוא נגיד את זה בעדינות, הפרקליטות מתרברבת שיש להם הישג מאוד גדול והפסד מאוד גדול שלכם. אני אומר כך, ב-20 שנה האחרונות לצערי הרב לא היו תיקים שאנשים לא הוסגרו לארצות הברית או למדינות אחרות, למעט מקרים בודדים שאני יכול לספור אותם על כף היד, וזה לא מחמת קביעת בית משפט העליון שאין ראיות, אלא ממקרים של התיישנות או כל מיני טענות טכניות, כן תושב ישראל, לא תושב ישראל, וזהו. לצערי הרב, בית משפט בהליכי הסגרה לא נכנס לעומק הראיות ולטיבן וכו', אלא הוא מסתפק באיזשהו קצה חוט. הרי אין חשש שבית המשפט האמריקאי לא ינהג בהם בהגינות, אז מה זה כזה נורא להישפט שם? אני אסביר. בעיקר שאם הם יורשעו, הם יוחזרו לשבת כאן. אז אני אומר כך, קודם כל נשאלת השאלה בכלל אם יש ראיות להסגיר. אני חושב שבית משפט צריך להיכנס לעובי הקורה ולבדוק את הראיות בצורה משמעותית, ולא שיבצר מצב שכמעט ואין תקדימים שבתי משפט מחליטים להשאיר ישראלי תושב הארץ בישראל. דבר נוסף, אני לא יכול להיכנס לכל השיקולים, אבל יש בעיות קשות מאוד בשיטה האמריקאית. השיטה היא לא שיטה מוכרת, עורכי דין הם עורכי דין זרים לנאשם, המשפחה היא כולה בישראל, הילדים בישראל, השיטת משפט שונה גם מבחינת שזה לא שופט, שזה ג'וריס, ועלה ועלה, ויש עוד מספר קשיים בעדויות שמיעה למשל, בתמלילים, כל מיני דברים כאלה שמקשים על המשפט. ונשאלת השאלה באמת, אם בוצעה עבירה שהיא עבירה שיש סמכות להעמיד גם במדינת ישראל, מדוע לא לשפוט במדינת ישראל, למשל בעבירת סמים, שהיא עבירה אקסטרה טריטוריאלית שאפשר להעמיד אותה לדין בישראל, ואני תיקלתי לתיקים כאלה. אז יכול להיות עורך הדין נערי שהפרקליטות בעצם ביחד עם המשטרה אולי הבינו שיש להם הזדמנות להרחיק את האחים הברג'י, את ראשי משפחות הפשע, הרחק מישראל, ואולי ככה גם לפגוע בעוצמה שלהם כאן בארץ? קודם כל צריך לציין שהם לא הורשעו ולא נחקרו אף פעם בארגון פשע או בראש ארגון פשע במדינת ישראל. אני מדבר כרגע על יצחק הברג'י. למעשה המדינה יכלה להעמיד אותו לדין על חלק מהעבירות שהוא מכחיש, בכל זאת בחרה מטעמים השמורים ממה להסגיר אותו לארצות הברית. ייתכן ובאמת הדברים עדיפים, אפשר לטעון טענות כאלה ואחרות, למשל שעברו כפי שנתיים וחצי והוא עדיין נצור, זה סוג של יתרון. איך הוא ויצחק אחיו הגיבו היום על ההחלטה של בית המשפט העליון? הופתעו, נדמו, או שהבינו שזה לא נקרא? אני יכול לדבר בשם יצחק שהוא לא הופתע, כי אנחנו הסברנו לו שבשנים האחרונות למעשה לא היו תקדימים של בית משפט שקבע שאין ראיות. ציפינו יותר כן שבית משפט יקבל את הטענות שלנו לגבי חלק מהעבירות, כי כמו שאתם יודעים, רק על מה שמסגירים, רק את זה תוכל לעמוד לדין בארצות הברית, לא מעבר לכך. חשבנו שחלק מהעבירות הטענות שלנו התקבלו, הטענות לא התקבלו, ואנחנו ניתן אותם בבית המשפט בארצות הברית. שרון האריס, תודה רבה לך, נעקוב כמובן.